דניאל, תגיד שלום. בוא ננענע אותך קצת. הופה. דניאל, דניאל. תגיד שלום לסבתא. תגיד שלום לסבתא. בוא נוציא לך את המוצץ. תגיד שלום. אפ. תגיד שלום. 1, 2, 1, 2. מה אתה רוצה להגיד? תגיד, שלום, סבא וסבתא. כן. תראה להם את השיניים הקטנות. נו, עכשיו זה פתאום מעניין אותך. תראה להם את שני הסכינים הקטנים שיצאו. הנה, בבקשה, יצאו שני סכינים קטנים. אתה רוצה את המצלמה? אתה לא. קודם כל תראה לסבתא שני סכינים קטנים שיצאו. נשך לאבא את האצבע, חתך לו את הציפורן. בוא. תראה. דניאל, בוא רגע. עזוב רגע את הצעצוע. תראה לסבתא שני סכינים. הנה, שני סכינים קטנים. נכון. כך אתה רוצה מוצץ? בוא. 1 ו2, 1 ו2. זה עכשיו צעצוע חדש שלו.